בעולם הזה זוכה ורואה בישועתו של הקדוש ברוך הוא. ופשוט הוא שאפילו אם יפקח האדם על עצמו, אין ביכולתו לנצל אילולי הקדוש ברוך הוא עוזרו. כי היצר הרע הוא תקיף מאוד. מאמר הכתוב, צופה רשע לצדיק ומבקש לעמיתו, השם לא יעזבנו בידו. אך אם האדם מפקח על עצמו, אז הקדוש ברוך הוא עוזרו וניצול מן היצר הרע. אבל אם אינו מפקח הוא על עצמו, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא יפקח עליו. כי אם הוא אינו חס, מי יחוס עליו? אם אין אני למי לי? והוא כעניין מה שאמרו אבותינו זכרונם לברכה, כל מי שאין בו דעה אסור לרחם עליו. והוא מה שאמרו חז"ל, אם אין אני לי מי לי. כן אומר הרב דבר נפלא, שכל אדם ואדם צריך לעשות לשם אורחותיו, משם לשון שומה, להעריך. האם אני עושה טוב בדבר הזה? עכשיו אני מלמד אתכם כלל, לפני שאתם מוציאים מילה מהפה, כל מילה, גם נישואים, גם שתהיו בני 120 שנה, תחשוב לפני זה, האם אני רוצה להגיד המילה הזאת, זה טוב או זה רע? לשם אורחותיו, כל שכן המעשה. אני עושה את המעשה הזה והזה, זה מעשה טוב או מעשה רע? תמיד. הוא אומר שאם אתה תעשה את זה, אולי בקושי תוכל לנצל, וזה על ידי סייעתא דשמיא. אבל אם האדם בכלל יתנהג כמו חמור שהולך ברשות הרבים בהייווי ונוסע ולא מסתכל, ודאי שהוא ימות, יהרג, לא? נוסע כל הזמן בסב ובהייווי, נוסע ולא מסתכל ולא רואה לאן הוא הולך. מה יהיה איתו אחרי האדם הזה? ימות. הוא אומר ככה גם כן, שאדם הולך בחיים שלו ולא מתבונן ולא מחשב ולא עושה מה הוא עושה, ודאי שילך. ואם אתה תחשוב, בעזרת השם השם יעזור לך. אבל צריך סייעתא דשמיא. תקרא את זה עוד פעם. חכמינו זכרונם לברכה אמרו, כל השם אורחותיו בעולם הזה זוכה ורואה בישועתו של הקדוש ברוך הוא. פשוט הוא, שאפילו אם יפקח האדם על עצמו, אין בכוחו לנצל את עולי הקדוש ברוך הוא עוזרו, כי היצר היה תקיף מאוד. אמר כתוב, צופה רשע לצדיק, ומבקש לעמיתו, השם לא יעזבנו בידו. אך אם אדם מפקח על עצמו, אז הקדוש ברוך הוא עוזרו וניצול מן היצר הרע. אבל אם... הוא אומר, ודאי, אם אתה תעשה את החשבון הזה, יהיה לך עזרה מהקדוש ברוך הוא. הבא להיטהר, נסיים אותו, כן. אבל אם אינו מפקח על עצמו, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא יפקח עליו, כי אם הוא אינו חס, מי יחוס עליו? מי יחוס עליו? מי שאין בו דעת, אסור לרחם עליו. מה פירוש, מי שאין בו דעת, הגמרא אומרת, אם אין לך דעה נכונה, לא מרחם.